צהריים טובים. קיבלנו דיווחים רבים על הפסקות חשמל בכל רחבי הארץ. מחברת החשמל נמסר כי הם מחפשים את המקור לתקלה. תנועת הרכבות הופסקה כליל ובכל רחבי הארץ יש עומסים רבים בכבישים, במיוחד בצמתים מרכזיים. שירותי בזק, הוט, נטוויז'ן, 012 ופרטנר בטלפונים הנייחים מושבתים ומדווחים על עומס כבד מאוד בכל רשתות התקשורת הסלולריות. מוקדי החירום של מד"א ושל משטרת ישראל מסרו כי עומס הפניות רב בשל קריסה של הקווים. ככל שעובר הזמן, החנויות שעדיין פתוחות מתמלאות באנשים מודאגים, שהם משלמים במזומן בשביל נרות ופנסים ומכינים את עצמם לשעות החשיכה. ולכולנו, גם לאלה שמצפים לחוויה נוסטלגית להיות בבית עם המשפחה, בלי מכשירי חשמל לאור הנרות, עדיין מטרידה השאלה מה גרם להפסקת החשמל חסרת התקדים הזאת ומתי היא תיגמר?